לפנינו חדר ישיבות, ואני רוצה לדבר איתכם קצת על החומרים שמרכיבים את החדר ישיבות. ובמיוחד בואו נדבר על השולחן. בואו נתקרב טיפה קדימה, לוקח את הזכוכית המגדלת, ותסתכלו על העץ שמרכיב את השולחן. יש לנו את העץ הזה, ויש לנו כאן את העץ הלבן באזור הזה. יש לנו כאן את הדלי. הדלי זה החומרים, הוא נמצא כאן, הפיין בסקט. גם כאן, גם כאן. אני בוחר בדלי, ואני רואה כאן את התפריט שנקרא מטיריאל, חומרים. התפריט בנוי משני חלקים. א', בחירת חומר, וב', עריכת החומר המסוים. בחירת החומר. יש לנו כאן, שאני הולך לתפריט בית, אני מקבל למעשה את כל אותם חומרים שמרכיבים את התמונה הנוכחית. ואלה כאן החומרים בהם השתמשו באמת בשביל התמונה הנוכחית. מעבר לזה, יש לי כאן רשימה גדולה של חומרים. למשל, יש לנושא של לבנים, בנושא של צבעים, ואם אני רוצה שטיח, אז יש לנו כאן קרפט, ויש כאן מטיריאל, מטל, כל מיני מתכות. ואם אני רוצה כאן למטה, אז יש ווד, עץ, אנחנו תכף נטפל בעצים, וכן הלאה וכן הלאה. אז כמו שאתם רואים, הרשימה היא לא קטנה, הנה כאן אבנים שונות שאנחנו יכולים לקבל. אז בואו נחזור אל העצים. עכשיו תראו, כשאני רוצה לצבוע משהו, אני עומד על אותו רכיב ולוחץ. באמת קיבלנו את התכונה, אבל אולי היה עדיף לפני זה לבחור את העץ שאתה רוצה. נניח עץ יותר ירוק. כשנראה את ההבדל, לחצנו ואכן קיבלנו. ורואים פה אפילו בעץ, יש את ממש את העיניים, וככה אני צריך ללכת רכיב, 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 רכיב. אוי אוי אוי, יש פה המון רכיבים, חלקם מוסתרים, איך אני אצליח. אז כאן כמובן בא לידי ביטוי, כשאני מבטל, אני עושה Ctrl Z, או ב-Edit, Undo, כדי לחזור שלב אחד אחורה. איך אני יכול לתת את הצבע הזה לכל החומרים האלה ביחד? אז כשאנחנו בוחרים צבע ולוחצים על Shift ונותנים, הוא נותן אותו לכל החומרים מאותו סוג. אז הנה כאן, אני לוקח את העץ הירוק, אז כרגע כל החומרים, גם כשאני תכף אסתובב ואני אוכל לראות מקומות שלא ראיתי מקודם, אתם שמים לב, כל הרכיבים שהם אותו עץ בדיוק משתנים בהתאם. אז הנה בואו נבדוק, אולי אני אלך הפעם על עץ יותר חום שכזה, שיפט, והנה כאן התחלב, הפעם זה כבר בלי עיניים אלא צורה שכזאת, או אולי העץ הלבן וכן הלאה. או בהחלט מעניין. אם אני רוצה רק לאזורים סמוכים, בואו נראה את הרגל הזאת. נסתובב טיפה. אתם מזהים את הרגל? הרגל בנויה מארבעה חלקים. יש לנו את החלק השמאלי, יש כאן את שני הפסים האלה, יש כאן את החלק הימיני. אוקיי. אז מה אני אומר? אני אומר ככה. כשאני רוצה ללחוץ, לתת רק לאזורים הסמוכים אליי שנוגעים בי, לא לחלקים אחרים, אז זה לא עם שיפט, זה עם קונטרול. בואו נלך לירוק, אני לוחץ על הקונטרול, ונותן פה לחיצה. אז שמתם לב, הוא נוגע את כל אותם רכיבים, אלה קומפוננטס, אז הם מחניפים גם כאן. אבל אלה כאן, זה אותם רכיבים שנוגעים בו. בואו נעשה עוד פעם, אם אני עושה זה בלי כלום, רק לחיצה רגילה, נתתי רק לחלק הזה, אף אחד אחר לא קיבל קונטרול Z. אם אני עשיתי את זה עם קונטרול, נתתי את זה לכל אותם רכיבים, וכאן אתם רואים שהחלק העליון מופרד. אני מזכיר לכם שעם שיפט נתתי לכל הרכיבים, טוב, כרגע זה לא הולך כי כבר הם שונים. עכשיו כן, זה וזה עכשיו עם אותה צורה. אז עם שיפט זה ייתן גם לכאן, לכולם. עם קונטרול רק לאלה שסמוכים אליו. והנה כאן דוגמה נוספת לאיזה חדר יפה ככה מעוצב. יש לי כאן קירות ויש לי כאן מזרונים על הרצפה, ובואו קצת נשחק עם הצבעים. אז אנחנו הולכים כאן לנושא של הפיינט בקט, הסלה של הצביעה. בואו נראה, קודם כל יש לנו כאן כל מיני קלרס. אתם רואים את הגודל של כל אותם צבעים? אם הגודל לא טוב לכם, אתם יכולים לגשת כאן אל החץ הזה שפונה ימינה, לקבל את הפריט ולהגיד לו למשל large, יותר קטן. אפשר אפילו להגזים ולהגיד לו small. האמת היא לגבי צבעים זה מספיק טוב, וכאן אני רואה את כל רשימת הצבעים. אני הייתי רוצה לבדוק את הקיר, דווקא קיר כזה, בגוון אדמדם מעניין שכזה. אז אם אני בא לכאן ולוחץ, אני מקבל את הקיר. אם אני בא עם קונטרול, כמו שהכרנו, אני מקבל את כל הקירות שסמוכים. מה סמוך אליו? גם פה וגם פה, באזור הזה. אבל רק אני צריך לבחור אותו עוד פעם. הנה כאן, לבחור אותו, ואז עם קונטרול, לתת אותו לשני הצדדים האלה. לא. כלומר, זה מאוד מוצא חן בעיניי, אני הייתי רוצה אבל ללכת גם על שני אלה, אבל גם כאן ירוקים. כל מה שיש. אז בואו ניקח אולי הפעם, נלך על כחול. ואם אני אתן על, מזכיר לכם, על שיפט, אז כל אותם מקומות שסמוכים אליי, גם כאן, גם כאן, גם כאן, הם באמת מתחלפים בהתאם. בואו נדבר על חומרים הפעם. נלך על נושא של קרפט. קרפט שטיחים. במקרה הזה השטיח בצורה כזאת מאוד קטן, לא נוח לי. אז כאן באמת עדיף לי ללכת על אקסטרה לארג' הסאבנל.
ואז אני רואה את כל אותם שטיחים בצורה שכזאת. בוא ניקח את המזרון העליון. אז אם אני לוקח את הצורה הירוקה הזאת, אם אני לוחץ עליו, הוא נותן אותו. אם אני רוצה גם לזה שסמוך אליו כאן, אז אמרנו שיפט, כל אותם אלה בעלי אותה הגדרה. אז הנה כאן באמת זה נראה גם לזה. בוא ניקח צורה שכזאת, לא, אולי הירוק הזה, נראה לא רע. עכשיו, מה לגבי שטיח פה למטה? וכאן, אני קצת אתקרב, המשחק היפה הוא לא השטיח אלא הבסיס, שיש לי כאן שני בסיסים שלא נוגעים אחד בשני, מצד שני כל בסיס בנוי מכמה רכיבים. אז תראו, זו פעם נלך על משהו אחר, בוא נלך על אבנים. סטון, יש לי כאן, הנה כאן, סטון. כל מיני צורות של, צורות של אבנים. ניקח את הירקרק הזה, כמו מין שיש כזה. ואני עומד עליו. אם אני לוחץ עליו, נותן רק לו, אתם רואים, רק לחלק הזה, העליון. אם אני רוצה את כל אלה שסמוכים אליו, אמרנו קונטרול. אז כל הבסיס הזה משתנה. אבל לא לשכוח, כל פעם מחדש צריכים לבחור את הצורה, ועכשיו עם הקונטרול, אני נותן את זה. רואים, אם אני רוצה גם לאלה שבצד שני, אז זה עם שיפט. אז אני עושה גם, עוד פעם, אני רק צריך לוודא שחזרנו לאותו צבע כמו שהיה במקור. בוחר את הצורה המסוימת, נניח אבנים כאלה הפעם, ועם שיפט, נותן את זה גם לפה. אוקיי. לא מצליח לנו. כנראה שזה הבדל בהגדרה בין שני החומרים האלה. אז לסיום, בוא ניקח אולי קיר מאבן, נסיים עם הקטע הזה, ניקח את השפריץ הזה. עם שיפט אני נותן את זה לכל אותם קירות, רואים כאן לכל הקיר שמרכיב אותנו. כמובן כאן עם כל המשולשים הקטנים האלה וזה, בוודאי שאם הייתי רוצה לעשות כאן, בוא נמצא איזה חומר אחרון. נמצא איזה חומר. זה כל מיני גדרות, אבל גם יכול להיות, יודעים מה? אולי יכול להיות מה, עיצוב מעניין. ככל הזה כאן בכל המשולשים. אני אתן שיפט, ואז בכל המקומות האלה רואים זה נכנס והעיצוב, קצת הפכתי את זה למצואצה לגמרי, אבל אני מקווה שהרעיון, באמת נעשה קונטרול זד, שהרעיון היה ברור איך אנחנו יכולים בקלות לשנות את הצבע ואת הרכיבים של כל אחד ואחד.